Hi Kulam, this is Chevy from Simply Talk Hebrew, and this is a podcast to practice your Hebrew with listening to good, uplifting stories in slow and accessible Hebrew. יאללה, מתחילים. תחשבו שאתם יוצאים בבוקר מהבית. השמיים כחולים, האוויר נקי. וכשאתם רוצים לשתות קצת קפה בבוקר, אתם מדליקים את הקומקום, the kettle, אתם מדליקים את הקומקום, והחשמל בא מהשמש, או אולי מהרוח. אתם מדליקים את האור, והחשמל בא מהשמש, או הרוח. אין עשן אפור, אין ריח שרוף, רק אור ואנרגיה נקייה. זה נשמע כמו חלום, אבל החלום הזה מאוד קרוב, ואולי אפילו בעוד שנה-שנתיים. ה-IEA, שהיא סוכנות agency, סוכנות מאוד חשובה בתחום של האנרגיה, אמרה משהו מאוד מאוד משמח. היא אומרת שכבר בשנה 2026, האנרגיה שבאה מהשמש, מהרוח ומכל מקום של טבע, אנחנו קוראים לזה בעברית אנרגיה מתחדשת, renewable energy, אנרגיה מתחדשת, אנרגיה משמש, מרוח, היא תהיה המקור, the source, המקור הכי גדול לחשמל, לאלקטריסיטי בעולם. והיא תהיה אפילו יותר מהפחם קול. פחם הרבה שנים היה המלך של החשמל, אבל כבר בשנה הבאה, כנראה אם הכל ילך כמו שאנחנו חושבים שצריך ללכת, כבר בשנה הבאה יהיה יותר אנרגיה מתחדשת מאנרגיה מפחם. מה זה אומר? זה אומר שיהיה יותר חשמל נקי, זה אומר פחות עשן ופחות זיהום, pollution. זה אומר שזה יהיה יותר זול, בגלל שאחרי שאנחנו עושים פאנלים סולריים, או שאנחנו עושים טורבינות של רוח, לא צריך לשלם על דלק. וזה אומר שיהיה הרבה עבודות חדשות לאנשים, בגלל שזה מערכת חדשה של אנרגיה ירוקה, וצריך הרבה מאוד אנשים לבנות את המערכת. למה זה כל כך חשוב? הפחם עושה זיהום לאוויר, והוא פוגע בבריאות. וכשאנחנו עושים חשמל משמש ומרוח, כמעט אין גזים מזיקים, harmful, כמעט אין גזים מזיקים. זה אומר שפחות אנשים יהיו חולים במחלות של נשימה, respiration. זה אומר שיהיה פחות חום קיצוני בעתיד, וגם זה אומר שיהיה יותר עצמאות. עצמאות זה independence, בסדר? בישראל יש יום העצמאות, independence day. אז למה יהיה יותר עצמאות? בגלל שכל מדינה, every state, יכולה לעשות את החשמל שלה. לא צריך לקנות פחם, לא צריך לקנות נפט, oil, ממדינות אחרות. זה ממש עכשיו מתחיל, וכבר עכשיו מתחיל להיות יותר ויותר פופולרי. אבל צריך לעשות הרבה דברים, זה לא קל. צריך לבנות מערכות, systems, חשמל חכמות, כדי שזה יגיע לכל מקום, וצריך לעזור גם למדינות אחרות, שלא יכולות לעשות את זה. אז זה לא ממש פה, אבל זה כבר ממש מתקדם. ועד 2030, שנת 2030, כנראה שרוב האנרגיה בעולם, רוב החשמל, יבוא מאנרגיה מתחדשת. ואנחנו חושבים שזה הולך ויגדל, ואולי, אם אנחנו מאוד מאוד אופטימיים, יכול להיות אולי כבר 90% מהאנרגיה של כל העולם תהיה אנרגיה נקייה עד אמצע
המאה, אמצע המאה, the middle of the century. עד אמצע המאה כבר 90%. אז זה קצת אופטימי, אבל אנחנו פה בשביל להיות אופטימיים. תחשבו על עולם חדש, שבו אם אתם רוצים לבנות בית, אתם לא צריכים הרבה מאוד אנשים, והרבה רעש, והרבה אבק, dust. אתם לא צריכים הרבה מלט ובטון. אתם בונים בית, והוא כמו צומח, it grows, כמו צומח מהאדמה. והבית גם עשוי מהאדמה. וממש ממש מהר, תוך כמה ימים יש לכם בית, והוא גם ממש יפה, והוא גם ממש חזק, והוא גם ירוק. וגם אם אתם לא רוצים את הבית, אפשר להחזיר אותו לאדמה מאוד מהר, ולפרק, to disassemble את הבית ממש מהר, ולא נשאר כלום. זה כמו חלום? זה כבר קורה ביפן. ביפן יש עכשיו, ממש עכשיו, בית ראשון ביפן, שהדפיסו אותו, he was printed, הדפיסו אותו במדפסת תלת ממד. תלת ממד זה three dimension. Say after me, תלת ממד. תלת ממד, תלת כמו 3, תלת ממד. אז הדפיסו אותו in a three-dimensional printer במדפסת תלת ממד. והחומרים, the material, החומרים ששמים במדפסת, הם בעיקר, mostly, הם בעיקר אדמה. קוראים לבית הזה Lib Earth House, וזה כל כך יפה, שזה נראה כאילו זה יצא מסרט, זה לא נראה אמיתי. בונים את הבית הזה ממש אחד אחרי השני בשכבות, in layers, וזה כל כך יפה, וזה עשוי 65% מאדמה וחול. עכשיו הבית הזה הוא ממש יפה, והוא עשוי כל כך מהיר. למה? למה עושים אותו כל כך מהר? כי להדפיס את הבית לוקח בערך 8 עד 10 ימים, אוקיי? ואחר כך לשים את זה במקום וקצת לבנות קצת יותר, לוקח עוד 10 ימים בערך, אולי 15 ימים. והדבר הזה לא רק קורה ביפן, זה קורה בכל העולם. יש בכל העולם עכשיו פרויקטים דומים באיטליה, באוסטרליה ובארצות הברית, באמריקה עושים אפילו שכונות, neighborhoods, שכונות שלמות בהדפסה תלת ממד. בונים את זה ממש מהר, וגם זה ממש ממש זול, וגם זה מאוד טוב לכדור הארץ, to the earth. למה? למה זה כל כך טוב? קודם כל, זה עשוי מאפר, זה עשוי מאדמה. אז אם אנחנו רוצים לפרק, to disassemble, לפרק את זה, אנחנו פשוט יכולים להחזיר את זה חזרה לאדמה. זה יפה? כמו שאנחנו עשויים מאדמה, בני אדם, גם הבית הזה עשוי מאדמה. וזה לא רק זה, זה גם מאוד יותר עוזר לכדור הארץ, to earth, כשבונים את זה. יש הרבה פחות פחמן דו-חמצני, carbon footprint, וזה כל כך חזק. ביפן זה מאוד חשוב שיהיו בתים חזקים, בגלל שביפן יש הרבה רעידות אדמה, earthquake, יש הרבה רעידות אדמה. אז ביפן אנחנו צריכים, כל בית שבונים צריכים לבדוק אם הוא חזק. והבית הזה כל כך חזק שהוא קיבל את הציון, the grade, את הציון הכי גבוה לרעידות אדמה. אז אני ממש מקווה שזה יהיה פרויקט שיהיה אותו בכל העולם. עכשיו זה קצת נישה, זה לא כל כך פופולרי, אבל אם זה באמת כל כך זול וכל כך טוב, אז לאט לאט זה יהיה יותר ויותר פופולרי, ואולי עוד כמה שנים כשאנחנו נרצה לקנות בית, אנחנו פשוט מתקשרים, אומרים אנחנו רוצים בית, ואז יושבים, ועושים תוכנית, ועושים משהו כל כך יפה ומעניין, ואחרי שבוע, שבועיים, 3, יש בית. הלוואי.
הסיפור האחרון להיום בא ממש עכשיו מהחדשות בישראל. הוא לא כל כך סיפור שמח, אבל הוא סיפור כל כך משוגע וכל כך מצמרר, אירי, שאני רציתי לספר לכם. ואני חושבת שהוא גם יש בו משהו אופטימי ומשהו מאוד חזק. אז בכנסת ישראל, in the parliament, the Israeli parliament, בכנסת ישראל עכשיו באים אנשים לדבר עם הכנסת, לדבר על החטופים, the hostages. והיה יום אחד שבאו כל מיני אנשים שהם ניצולי שואה, Holocaust survivors, ניצולי שואה ממש שבאו מהשואה, והם היו בישראל הרבה מאוד שנים, ועכשיו הם באים לדבר עם הכנסת. ולדבר עם האנשים ולומר להם לעשות הכל בשביל לעזור לחטופים. ומגיעים שני אנשים, אדם אחד הוא בן 92, ואדם אחר הוא בן 93, והם מתחילים לדבר, קוראים להם טומי ונפתלי, והם מתחילים לדבר אחד עם השני, והם באים, נפגשים בכנסת, ופתאום הם אומרים, רגע, אתה מסלובקיה, גם אני מסלובקיה. רגע, איפה אתה היית בשואה? אני הייתי באושוויץ, גם אני הייתי באושוויץ, יש לי מספר, גם לי יש מספר. ואז הם מסתכלים, זה פשוט כל כך משוגע, והמספר כמעט אותו מספר. אחד זה B1425, והשני זה B1406. זה כמעט אותו מספר, והם מדברים, והם רואים שהם היו ביחד באושוויץ, ביחד הם עמדו כשהם היו ממש קטנים, בין 10 ו9 הם עמדו בתור, online, בתור באושוויץ, כששמו להם את המספר ביד. הם נפגשים אחרי 80 שנה בכנסת ישראל בשביל לדבר על החטופים. אני חשבתי שזה סיפור פשוט משוגע. והוא אמר שהוא היה האדם הזה, קוראים לו טומי שחם, הוא סיפר שהוא היה באושוויץ בגיל 10.5, והוא ראה עכשיו את הסרטונים, את הסרטונים של החטופים, והוא אמר, אני חייב לבוא, כי אני ראיתי איך הם נראים, ואני רוצה שהם יצאו משם. והם לא היו היחידים, the only ones, הם לא היו היחידים, באו לכנסת איתם עוד אנשים ניצולי שואה, Holocaust survivors, ניצולי שואה בשביל לדבר. וזה פשוט מדהים, זה ממש מראה את האנושיות, the humanity, אנושיות של אנשים שעוברים את הדברים הכי קשים שבן אדם יכול לעבור, to go through. הם מוצאים בלב שלהם, הם לא מוצאים שנאה, hatred, הם לא מוצאים ייאוש, despair, הם מוצאים רצון לעזור לאחרים. והם מראים שהזיכרון של הכאב יכול להיות כוח של חמלה, של compassion, ושאדם יכול לעלות מעל הפחד ומעל כל מה שהוא עבר בשביל להציל חיים עכשיו. וזה משהו שכולנו יכולים לקחת ולחשוב עליו, שגם בזמנים הכי קשים תמיד יש דרך לבחור בטוב, לעזור לאחרים ולזכור שאנחנו כולנו בני אדם. ובסיום הזה אני רוצה באמת לומר שיהיה בשורות טובות וחדשות טובות לכולנו פה בישראל ולכל העולם. תודה שהייתם איתי, אני שבי מ-Simply Talk, וזה חדשות אופטימיות בעברית קלה.